אוקיי, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל היום זה יום האישה הבינלאומי, זה כבר אמרנו, לאלה שנכנסו לא מזמן. פנינו לאתר סלונה, שאפשר להגדיר אותו כאתר אנשים של ישראל, שפועל בשיטה מאוד ייחודית. פנינו אליהם כדי שיחלקו איתנו את השיטה הייחודית בה הם עובדים. אני רוצה להזמין לבמה את הגבר היחיד שעובד בסלונה. סתם. יש שניים. גלעד קומר, סמנכ"ל המכירות של סלונה, שידבר איתנו על שיווק לקהילה, מרקטינג ביי קומיוניטי. תודה רבה. אז פנס פה. שלום, נעים מאוד, אני גלעד קומר, אני סמנכ"ל הסחר של סלונה בשנתיים האחרונות. בתחום המדיה כבר 8 שנים. ואני... בשוק הדיגיטל שלנו, השיווק הדיגיטלי עבר שינוי מאוד מאוד גדול בשנה וחצי האחרונות, ואני רוצה להעלות מולכם שני אתגרים שאני שמתי לעצמי ושאלתי את עצמי הרבה מאוד פעמים איך אני מתמודד איתם, איך אני מתמודד עם עייפות התוכן של הגולשים, ואיך אני משיג בולטות בתוך הרעש. אנחנו חיים בעידן טכנולוגי מדהים. חברות כמו גוגל, פייסבוק, חברות הפצה לתוכן למיניהם, נותנים לנו באמת אפשרויות מדהימות של פרסום, של הפצה, של דאטה, היכולת להגיע לקהלים, היכולת למקסם רווחים על הקמפיינים שלנו ולהגיע לקהלים חדשים. ובעצם כולנו, כחלק מההתקדמות הטכנולוגית המדהימה הזו, כולנו מפיצים, וגם הפאבלישרים, מותגים, יוזרים, כל אחד מאיתנו באמת הוא יצרן תוכן, כי זה מאוד מאוד פשוט להפיץ. ואיך אני יכול להתמודד עם כל העייפות הזו, מה שנקרא content fatigue, גם דיברו על זה בפאנל מקודם, איך אני מתמודד עם זה. וזה נכון מאוד שגם ברשתות החברתיות, בגלל שכולנו יצרני תוכן, הפידים שלנו מאוד מאוד עמוסים, וממומן, יוזרים מעלים, מותגים מעלים, ורק באמת השבוע קיבלתי איזשהו פוש מפייסבוק שאומר לי, בגלל העומס בוא תנהל את העמוד שלך. אז איך אני באמת מצליח למצוא את עצמי בתוך כל העייפות הזו, ואיך אני מצליח להשיג לעצמי בולטות, גם לי בתור ברנד וגם ללקוחות שאותם אני מנהל. ואני הבנתי שמה שעובד בשבילי, וגם בשבילי בתור ברנד וגם בשביל הלקוחות שלי, זה הפיזיקל. מה זאת אומרת הפיזיקל? זה הממד הפיזי שבו אני מעביר את הגולשים שלי, את קהל היעד שלי, חוויות, כדי שיקבלו ערך מאוד מאוד גבוה. אני יוצא מנקודת הנחה שאנשים כמונו אוהבים להתרגש, אוהבים לחוות, אוהבים לקבל ערך מאוד מאוד גבוה, והיום בעידן הרשתות החברתיות אנחנו אוהבים לשתף. אנחנו היום נמצאים במצב שאנחנו משתפים כמעט הכל. טיולים שאנחנו עוברים, חברים, משפחה, כלבים, חתולים, הכל, הכל, הכל אנחנו משתפים. רק היום פה בבוקר שעברתי, באמת אנשים הוציאו טלפונים, סלפי, אנחנו משתפים. אז זה נכון שפעילויות קדם היו, והן גם נמצאות עכשיו, שגם השוק הזה עבר שינוי מאוד מאוד גדול. ומפעילויות קדם עברנו לשיווק דיגיטלי מאוד מאוד מתקדם, פרסונלי. ואני באמת מאמין שהיום העולם הבא, היכולת של השילוב של דיגיטל ופיזיקל, היכולת של הפיזיקל כמנוע לתת בולטות ולהניע את הדיגיטל, הוא הדבר הבא. המנגנון הוא מרקטינג ביי קומיוניטי, זה שיווק על ידי קהילה, שהוא עובד על שני עקרונות מאוד מאוד בסיסיים. חוויה פיזית בעלת ערך למותג וללקוחות, וקהילה דיגיטלית בעלת מחנה משותף מאוד מאוד ברור, שמפיצה את החוויה ברשתות. זאת אומרת, אני עובר איזשהו חוויה מטעם המותג, בגלל שקיבלתי ערך, בגלל שאני מוקיר תודה, אני ארצה לשתף את זה בצורה אותנטית וברורה. הסטורי טלינג של המותגים, אוקיי, הם לא דרך קמפיינים כאלו ואחרים, הם דרך שיווק
אותנטי של הלקוחות, של הקהל היעד, של הצרכנים שעוברים את החוויות. פרויקט משותף של בנק לאומי וסלונה, דיגיטליות בעסקים, שהמטרה שלו כמובן הכללית זה לקדם את הערך של בנק לאומי, לאומי זה דיגיטל, לאומי רוצה לקחת חסות ובעלות על הסיפור, על נשים בעלות עסקים קטנים ובינוניים, ולשים אותם בראש הבמה. ואנחנו בסלונה יצרנו קהילה, קהילה שיגדה ואוספת נשים בעלות עסקים קטנים ובינוניים, ששם אנחנו מדברים, נותנים ערך בין הקהילה, מעבירים אותם סוג של טרנספורמציה באיך אני משווקת את העסק הקטן, את העסק הקטן שלי, איך אני לומדת לשווק אותו בעולם הדיגיטלי. ולאחר שיחה מאוד דירה, מאוד אותנטית, עם תובנות מאוד ברורות מהשטח, פתחנו בית ספר לשיווק, בית ספר לשיווק בממד הפיזי, שבו אנחנו מעבירים 60 נשים בכל מחזור, בכל פעם, את כל המבואות של השיווק הדיגיטלי, בין אם זה יצירת וידאו, כתיבת תוכן, עולמות ה-PPC למיניהם, ומתוך אותם חוויה וערך שהן מקבלות בבנק לאומי, הן משתפות את זה החוצה. קוראים לי דורית, ושם המותג שלי סווידולי. 20 שנה הייתי שכירה, יום אחד פרשתי, החלטתי שמספיק. פתחתי בלוג אוכל בסלונה, מספרת סיפורים וכותבת מתכונים. ואז נפלה לידי הזדמנות פז. סלונה ובנק לאומי בחרו אותי להשתתף בקורס דיגיטליות בעסקים. הקורס הזה נותן לי אוויר מתחת לכנפיים, אבל לא תיארתי לעצמי שהוא יפתח לי זוג מנועי סילון. בשיעור הרביעי היה לנו שיעורי בית לכתוב מכתב ללקוח פוטנציאלי. הלכתי לישון בלילה, קמתי בבוקר ויש לי רעיון מבריק. אני מרגישה כבר הרבה זמן שאני דורכת במקום, והחלטתי שאני רוצה תוכנית טלוויזיה משלי. אני כתבתי מכתב למנכ"ל הטלוויזיה, לכאורה זה נשמע מצחיק, ופרסמתי את זה בבלוג שלי, עם שורה קטנה למטה. קהל, בבקשה, אהובות ואהובים שלי, תשתפו את המכתב הזה על הקיר שלכם, בפייסבוק, אולי זה יגיע למישהו. זה עבד כמו פצצה. מה זה מנועי סילון נתנו לי בנק לאומי וסלונה? הזמינו אותי לשתי תוכניות טלוויזיה ולעשות פינות טלוויזיה. חלום שלי התגשם. אוקיי, אם יש פה בעלות עסקים קטנים ובינוניים, יזמיות, אתם מוזמנות להצטרף. אז אנחנו רואים שסוג של המנגנון הזה של המרקטינג והקומיוניטי מבחינת אקט פרסומי, אז הוא חי באמת בשלוש פלטפורמות, בדיגיטל, בסושיאל ובפיזיקל, ואנחנו רואים את האינגייג'מנט והמעורבות המאוד מאוד גבוהים. אנחנו חווים לאחר כל מחזור שאנחנו עושים, באמת עליות של מאות אחוזים בכל המדדים, גם בהצטרפות לקהילה, גם ברמת המעורבות, באינגייג'מנט בתוך הקהילה. אתמול סיימנו, סגרנו את המחזור הרביעי, שנסגר באמת אחרי הרשמה של שעתיים, מאות נשים נרשמו. וזה באמת נותן ערך מאוד מאוד גבוה לכולם. עכשיו, דורות, בשונה מלאומי, שזה באמת קהילה עם מחנה משותף מאוד מאוד ברור של העולם העסקי, מטרה מאוד מאוד ברורה. דורות המשימה הייתה שם להעביר את המסר בצורה מאוד מאוד פשוטה, איך אני מטבלת את ארוחת הצהריים השגרתית. וכל מטרתם של בנות הקהילה שם, או של הנשים שאותם הגדנו, הייתה להפיץ את המסר בצורה אותנטית דרך הרשתות החברתיות. אז נכון מאוד שהיה אפשר להעלות קמפיין בנרים, מדיה, תוכן, טלוויזיה, עם אותו מסר, אבל אנחנו באמת מאמינים שברגע שאנחנו לוקחים את סוג של נשים, או מכל מיני סוגים, ומעבירים אותם את החוויה, אז ההפצות יכולות להיות הרבה יותר אותנטיות, הרבה יותר טובות, וכמובן ההשפעה הרבה יותר רחבה על מעגלי החשיפה שלי ושל החברים שלי. אז 45 נשים לועקו לפרויקט עם דורות,
עכשיו אני אומר נשים, היו גם גברים, זאת אומרת, אני מדבר על שני המינים, בסדר? אני בסלון כל כך הרבה זמן, אז התרגלתי. 45 נשים, שמטרתם הייתה להעביר את המסר, 45 נשים שהתחרו ביניהם, 45 נשים שבאמת שרפו את הרשת. זאת אומרת, זה הגיע לכאלה גבעים שאנחנו בהתחלה, שאנחנו לא כל כך האמנו, זה הגיע למצב שעצרו את הבנות שהשתתפו, את האנשים שהשתתפו ועצרו אותם ברחוב ואמרו להם, אתם מדורות, נכון? סוג של ריאליטי דיגיטלי ראשון. באמת, זה הגיע באמת לממדים מאוד מאוד גבוהים, וגם מבחינת הלקוח, תוצאות עסקיות מאוד מאוד חיוביות, זאת אומרת, אנחנו גם חשנו אחוז עליות במחירות, בקופה, שזה לא טריוויאלי, וגם עלייה מאוד מאוד גבוהה אחוז חיפושים בגוגל. אז אנחנו רואים שבעזרת חוויות פיזיות, שבו אני מעביר את הקהל ליד שלי, אני יכול לייצר בולטות מאוד מאוד ברורה באומס הזה, ואני יכול לגרום לאנשים באמת להיות סטורי טלרים מאוד מאוד ברורים בכל הסיפור הדיגיטלי. אני איש דיגיטל, אנחנו אנשי דיגיטל, אנחנו אנשי ביצועים, בדיגיטל מודדים כי אפשר, ככה אמרו לי פעם. ויש הרבה מאוד מדדים שאנחנו בוחנים, בין אם זה CTR'ים ו-CPM'ים ו-PPC וסוגים של KPIs ובנצ'מרקים. ולנו יש בסלון המדד אחד שנקרא מדד פעימות הלב, שבו אנחנו מנסים לבדוק האם הצלחנו להזיז את המחוג הקטן בלב ביחס למותג. כמה מותגים באמת יש היום בעולם שבאמת עושים לנו את זה, שבאמת מזיזים לנו את המחוג, אז אני מניח שאפל עושה לנו את זה. זאת אומרת, כל אחד שמאיתנו שנכנס לחנות אפל מרגיש איזשהו ריגוש מסוים, כל אייפוניסט פה. אני אישית, יש לי איזה פטיש מאוד מאוד גדול לקוקה קולה, היא עושה לי את זה בטירוף, כל פעם שאני שותה פחית קולה אז אני מתרגש בטירוף. אבל, ויש מדד שהוא לא פחות חשוב, שזה מדד פעימות הלב, כמה המותג עושה לי את זה, האם יש לי הערכה עליו, האם יש לי אהדה אליו, והאם אני צד איתו קדימה, האם הוא הבהיר אותי איזשהו ערך מאוד מאוד גבוה כדי שאני אוכל להציג אותו, ללכת איתו קדימה. אז כן, במהלכי טרנספורמציה, כמו במודל של מרקטינג ביי קומיוניטי, אנחנו רואים שאם אנחנו מצליחים להעביר אנשים שלא ידעו לשווק את העסק שלהם בדיגיטל, לעכשיו שהם כן יודעים, ואנשים שלא ידעו לבשל ועכשיו הם כן מבשלים, אז אנחנו כן רואים איך זה עוזר מאוד למותג. לסיכום, אנחנו מאמינים מאוד שמרקטינג ביי קומיוניטי זה הרבה יותר מפרסום, יש לזה נגיעה עמוקה ואישית בלקוחות, חוויית טרנספורמציה באמצעות המותג, המותג מעביר אותי איזשהו דרך, סטורי טלינג, באמצעות שגרירי מותג נאמנים ואותנטיים, כל אחד שעובר את החוויה הזו ומקבל ערך מהמותג, הוא נהיה השגריר שלו. הגברת האהדה למותג, תובנות ממקום ראשון, מעצם שיחה מאוד ערה בקהילה, כמובן SEO ואיסוף דאטה. ואני באמת, הרבה זמן בעולם השיווק, אני באמת מאמין שהנגיעה פיזית בצרכן, במיוחד בעולם טכנולוגי כמו שאנחנו חיים בו היום, הנגיעה הפיזית בצרכן היא קריטית. וכן, תדברו עם הקהל שלכם, קהל היד שלכם במרחב הדיגיטלי, אבל תיגעו בו המעמד הפיזי, כדי שהוא באמת יחזיר לכם חזרה, בהפצה אותנטית, מבודלת, עם הסיפור כמו שצריך. תודה.